יום ירושלים זה יום של תודות. קודם כל תודה ענקית לקדוש ברוך הוא על הניסים שהוא עשה לנו. ועל הזכות להיות בדור הזה. וגם תודה לרשת צבי על הפינוקים האלה. ברוכים הבאים באמת לרוב תלמידי הישיבות של הרשת, יום של שמחה, ולנו מעבר ליום ירושלים זו הפעם הראשונה שהרשת מתכנסים פה בחורי הישיבות של רשת נועם צביה מאילת שבדרום. אל תירא ישראל, אל תירא, אוי כי גור אריה לא אתה, ואריה ישק, והיא לא יירא, והיא לא יירא. אל תירא ישראל, אל תירא, אוי כי גור אריה לא אתה, ואריה ישק, והיא לא יירא. כי הוא רואה בעיני רוחו אתכם, הוא רואה את ירושלים מלאה, ילדים, נערים, בוגרים, ישיבות. תהיו חכמים, תלמדו תורה, תהיו בחינת חכם עדיף מנביא. אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ויברך את חיילי צבא ההגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו וערי איתן בן רות עדית, איתן אברהם בן אפרת, אלקנה בן רוחמה, אריאל בן סילביה מוניקה. המלחמה היא על ירושלים. אני זוכר, אחרי שיכולתי לצאת מבית חולים, שבאתי לכותל, ואיבדתי את החברים הכי טובים שלי, את יוסי, את לייטר, את מתן ואת סרגי, כל החוליה שלי נהרגה, וגם אני כמעט נהרגתי, ואיבדתי את הרגליים כמו שאתם רואים. ואני זוכר שהגעתי לירושלים, פשוט התחלתי לבכות מהתרגשות, על זה נלחמנו, על זה אנחנו עדיין נלחמים, זה מה שמאחד בינינו. אנחנו ציונים ואנחנו נלחמים על הציונות, ציון זה ירושלים, אנחנו נלחמים על הדבר הזה.